בואו נדבר בבקשה על הנושא המרכזי שמונח היום בעניינכם, וזה מהפכת הקנאביס, אפשר לקרוא לזה אפילו, נכון? המשך הסדרה. אז קודם כל, הידיעה הפותחת בעניין הזה, זה שבתי מרקחת ימכרו את זה ולא... כן, אנחנו עוד לפני כשנתיים באנו ואמרנו שהמצב הנוכחי שבה מטופל האדם החולה צריך לקבל את הקנאביס הרפואי אצל המגדל, זה לא בריא. זה לא בריא, זה אינטראקציה לא בריאה. אנחנו לא מכירים כזאת אינטראקציה במערכת הבריאות. ולכן צריך כן להסדיר את זה ולהעביר את זה יותר לבתי מרקחת, ולא רק בתי מרקחת בתוך בתי חולים, אלא בתי מרקחת בנגישות אזורית סבירה. זה בעצם השינוי שאנחנו עושים. הקנאביס שמגודל על ידי, שמיוצר על ידי אותם מגדלים, יעבור לתהליך של הפקה, יצירה והעברה לבתי מרקחת. כל זה עובר לאיזושהי חברה פרטית, והאם נכון שהיא קיבלה את זה ללא מכרז? טוב, זה הדבר הזה גם כן צריך להוריד אותו. בוא נעביר אותו. כל בתי החולים הציבוריים נעזרים בחברה שהיא בעצם חברה שלהם, שמשרדי הבריאות והאוצר נמצאים בדירקטוריון של אותה חברה כדי להוזיל מחירים של ציוד רפואי בתוך השוק. זו חברה ממשלתית? זאת חברה שבעצם נולדה בהחלטת ממשלה. אז אמנם ההגדרה שלה היא חברה פרטית, אבל אנחנו נמצאים בשליטה בתוך הדירקטוריון, משרדי הבריאות והאוצר, אנחנו מנהלים את הנושא הזה, כך אנחנו גם קובעים מחירי העברה שלא יוצרים עלייה במחיר. זה גם טוב בנושא של הקנאביס הרפואי. אז רצו שאנחנו נלך במכרז לחברות פרטיות שהיו מעלות מחירים? לא. עדיף לנו להישאר בשליטה במיוחד בעניין המחיר, בעניין ההפצה, ובוא נזכור, זה תחום עדיין רגיש. אני לא יכול לתת את זה עכשיו חברות שאני לא יודע בסופו של דבר בעוד כמה שנים מה היו האינטרסים שלהם. אוקיי, אבל יש שם התנגדות גדולה מאוד לעניין של בתי מרקחת, בעיקר... לא רק בתי מרקחת, של הבחירה במספר מצומצם של רופאים שיכולים להעניק את האישור לקנאביס. אתם מוסיפים עוד 10 רופאים, זה מתווסף ל-20 שכיום יכולים להעניק. 30 רופאים ברחבי מדינת ישראל. מי שרוצה לקבל אישור ואומרת אני לא יכולה כי לא נותנים לי, היא דוקטור ברקת שיף קרן, מומחית להרדמה וטיפול בכאב. בוקר טוב. בוקר טוב. למה זה לא בסדר? הניסיון להסדיר את זה, אבל לא להתפרע. מה אמרת לי? אנחנו שואלים למה לא בסדר מה שמשרד הבריאות עושה כרגע, ניסיון להסדיר את זה מצד אחד, אבל לא להתפרע לגמרי ולתת את זה לכל דורש, את האישור. מה שמשרד הבריאות עושה כרגע זאת אחיזת עיניים. למה? כי מתן הרשיונות להחליט, זה לא פותר בכלל את הבעיה. אני לפני שנה עניתי למכרז של משרד הבריאות לגבי רופא מחליט. אני עניתי למכרז, אני הייתי היחידה שענתה, והיה מכרז לשני חצאי משרה, והודיעו לי מנציבות שירות המדינה שאני המתאימה היחידה. זה נגרר ונגרר, ולפני כשבוע קיבלתי תשובה שאין למשרד הבריאות תקציב למשרה הזאת. זאת אומרת, הם נותנים עכשיו 10 ראשונות לרופא מחליט, כשאני, בתור אחת שעברה את המכרז, לא היה תקציב. אז יש כאן איזשהו פרדוקס, בוא נתחיל מזה. דבר שני, למי הם נותנים את האישור? הם נותנים לאנשים שהם אונקולוגיים. זאת אומרת, הם נותנים אישורים רק לרופאים אונקולוגיים. הבעיה היא שאין מי שיפנה. למשל, אתמול הייתה אצלי חולה שפנתה לרופאת כאב אחרת, כי רצתה להאריך את האישור. רופאת הכאב האחרת לא מילאה לה את הטופס של משרד הבריאות, והיא בסופו של דבר הגיעה אליי, כאשר היא הייתה באותו רבעון אצל רופא אחרת, לא יכולתי לרשום לבקשה להמשך האישור. הבעיה היא לא ברופאים המחליטים, גם ברופאים המחליטים, אבל בהחלט לכל אורך הדרך. נתחיל מזה שהטופס הזה מאוד קשה, טופס הבקשה הוא מאוד קשה להורדה, הוא טופס מקוונן, הוא נמצא רק דרך, ואפשר להפעיל אותו רק דרך האינטרנט. זה דבר אחד. דבר שני, העברה שלו היא לא נעשית דרך האינטרנט, היא נעשית בפקס, כלומר החולה מקבל את זה מודפס. בסדר, לא רוצים לתת את הסמים דוקטור ברקת, גם איכות הקו נורא בעייתית, ואנחנו נאלץ להסתפק בשלושת הטענות האלה ונשמע את תשובתו של מנכ"ל משרד הבריאות. ראשית, למה רק רופאים אונקולוגיים באמת? לא רק רופאים אונקולוגיים, אנחנו באמת ב10 הקרובים רוצים לפתוח את זה גם לרופאים שיתנו את זה בנושאים נוספים.
צריך לומר, לא כל הרופאים מאמינים בזה. ברקת היא קיצונית, היא תיתן קנאביס רפואי לכל אחד, אפילו שיש לו תלונה מאוד מאוד פשוטה. היא מאוד מאמינה בזה, אבל רוב הקהילה הרפואית לא מאמינה שזה צריך להיות כל כך פתוח. הם חושבים שיש מצבים מאוד מאוד מיוחדים. מה אתה חושב, אתה גם רופא? אני חושב שמדובר כאן בטכנולוגיה או בשימוש שעדיין אנחנו לא יודעים את כל הפרטים, ויש כאן הרבה תופעת פלסבו, הרבה מאוד שיפור כתוצאה לאו דווקא מעצם החומר. מה זה משנה למה? אם זה משפיע נפשית, פסיכולוגית או פיזית? אבל מה לעשות, בטיפולים רפואיים אנחנו כן משנה למה. אנחנו רוצים להראות שהטיפול הרפואי הוא עצמו משפר, הוא עצמו משפיע. אנחנו לא נותנים כל דבר אומרים... זו תרופה מקלה על כאבים, על זה אנחנו מדברים. אבל חלק מהם אומרים שזה מרפא. הם טוענים על ריפוי, מסתמכים על זה, ובוא נזכור שיש עדיין גם ברקע מצב של שימוש שהוא לא נאות בזה, איזשהו overuse, misuse של השימוש. ואנחנו כקהילה רפואית צריכים לשמור על מצב. מדינת ישראל היא מאוד מתירנית באופן יחסי למה שקורה בעולם. ראו את דוח